ילנה ואירנה טרופנוב ששוחררו משבי חמאס מדברות היום עם התקשורת הזרה בניסיון להפעיל לחץ ולנסות לחלץ מחמאס מחוות נוספות עבור החטופים שנותרו מאחור. גם היא בליינברג, מתראיינת היום ומספרת לעולם על השבי מהזווית שלה. היום גם מתפרסמות התמונות של החטיפה שלה יחד עם הכלבה שלה בלה. הנה הכתבה של קרן בצלאל. Каждый день, каждый час и каждая минута, проведенная там, в заложниках, это очень тяжело, особенно в моем возрасте. Я не знала там ничего о моей семье, ничего. Я была там одна, я не знала, остался ли у меня кто-нибудь. שבוע בדיוק חלף מאז שוחררו אירנה טאטי וביתה אילנה טרופנוב משבי חמאס. Это очень тяжело физически, еще более тяжело морально. Сидишь целый день и думаешь только об одном. где твои родственники? השתיים שמחזיקות גם באזרחות רוסית נחטפו מניר עוז וחזקו בנפרד. לא ידעו כלל מה עלה בגורלה של השנייה. Я увидела свою дочку первый раз, когда нас уже отдавали. В тот день, когда мы освободились, я узнала, что мужа моего больше нет, он погиб. и мой единственный сын в плену Хамаса. אירנה וילנה שוחררו במסגרת מחווה של חמאס לנשיא רוסיה פוטין. בריאיון שערך עם העיתונאי ניקול יוחין עבור התקשורת הרוסית, הן לא רק הודו לפוטין, אלא ביקשו שיפעיל את קשריו עבור שחרורו של סאשה, בנה של ילנה, שמוחזק עדיין ברצועת עזה. Я благодарна правительству России, лично Владимиру Владимировичу Путину. Я очень-очень прошу российское правительство, президента России Владимира Владимировича Путина, всех, кто может помочь. Вы наша единственная и последняя надежда. Пожалуйста, помогите вернуть домой моего сына Сашу Труфанова и всех российских граждан, которые находятся в плену. בסוף חודש אוקטובר, כשלושה שבועות לאחר פרוץ המלחמה, ביקרה במוסקבה משלחת מטעם חמאס בראשות מוסא אבו מרזוק. לחברי המשלחת הועברו שמותיהם של שבעה חטופים בעלי אזרחות רוסית. בחמאס הבטיחו לרוסים לקדם את שחרורם, וכך היה. בהתערבות אישית של ולדימיר פוטין שוחרר רון קריבוי שלא נכלל כלל במתווה החטופים. אחי ואחותו שהיו ברוסיה הודו לקרמלין, שם הבטיחו להם להמשיך לפעול עבור יתר החטופים, בעלי האזרחות הרוסית. אני רוצה להגיד, большое спасибо Русской Федерации. Мы видели, что русские да могут делать, они помогли. יממה לפני שחרורן של אירנה וילנה, שוחררו מעזה במסגרת המתווה גבריאלה ליימברג וביתה מיה, שהפתיעה את כולם כאשר ירדה מרכב חמאס כשיוחזת בכלבתה בלה. גם הן בחרו היום לדבר לעולם. Well, it was quite a journey for both of us. I had to, first of all, luckily for me, Bella is unlike all the other small dogs that I personally know. She is rather quiet. We gave her like our leftovers so she'll eat, and she like tried to like walk around the place where we were kept, and we had to make sure she doesn't start exploring too much. נכון שעברנו ואנחנו עוברות לאט לאט מנסות לחזור לחיים רגילים. מיה גבריאלה ובלה שנחטפו מניר יצחק מתוששות כעת בביתן שבירושלים, דואגות לבני המשפחה שנותרו בשבי חמאס, וכך גם אירנה וילנה. My uncle and my aunt's life partner are still there, and we miss them every day, and it feels wrong being here without them. It is so important that we bring back everybody. Если бы мне сейчас предложили вернуться обратно, его выпустили, я бы согласилась, лишь бы мой внук Саша Труфанов был здесь. העיתוי לראיון של אירנה וילנה אינו מקרי. נשיא רוסיה פוטין מבקר היום במדינות המפרץ, באבו דאבי זכה לכבוד מלכים. מחר יפגוש את נשיא איראן אברהים ראיסי. חמאס מחזיק כעת בשלושה גברים בעלי אזרחות רוסית. משפחותיהם מאמינות שקיים חלון הזדמנויות צר ללחוץ על חמאס שיוביל למחוות נוספות מצד ארגון הטרור כלפי נשיא רוסיה פוטין. נראה לכם שוב את התמונות, תמונות חטיפתה של מיה ליימברג. שמתפרסמות היום, התמונות מהשבעה באוקטובר, התמונות שבהן היא נחטפת יחד עם הכלבה שלה בלה. היום, כאמור, שמעתם אותה מדברת, מחזיקה את בלה גם בידה, ליד אמא שלה גבריאלה. עכשיו, לניצולה היחידה,